עניין אחר? גם סוג של הגנה על ילדים. תחרות הגנן או הגננת של המדינה הגיעה לשלב הסופי. הנה שניים מהמועמדים לזכייה בתואר. אנחנו אומרים בוקר טוב לאפף ברהום דראושה, בוקר טוב, גננת מנקובה, וקובה פז, גנן מגליל ים. בוקר טוב. אהלן. קובה יעקב, כן? כן, ואני מגנן בבצרה ואני גר בגליל ים. אוקיי. מה הופך גנן או גננת לגננים טובים בעיניכם? למה הגעתם לגמר? זה באמת זה לא קל להגיע לאן שהגעתי, כי צריך עבודה קשה, סבלנות, עבודה קשה עם הילדים. את עובדת בגן שהוא בעצם גן של ערבים ויהודים ביחד, נכון? לא, אני גן ערבי, אבל היה לי פרויקט בדו-קיום, עבדנו ביחד עם גן יהודי. אוקיי. והילדים, כבר שהם כאלה קטנים, הם כבר יש ביניהם בעיות? בין הילדים? כן. זה רגיל. כן, רגיל. אוקיי. מתוך ההמלצות, אפף רואה בכל ילד וילדה בגן אתגר לצמיחה. הזמינות, הקרבה והאחריות הרבה שהיא רואה בתפקיד אפשרו לה לעשות הרבה מאוד שינויים אצל הילדים ובתוך הגן. איזה מין שינויים? כי בגן שלי אני מקבלים ילדים פעם ראשונה למסגרת, וזה קשה מאוד, עבודה קשה מאוד. אנחנו עובדים עבודה קשה מאוד, כי כל הילדים באים פעם ראשונה למסגרת, אז אנחנו עובדים עבודה קשה מאוד עם הילדים, צריך עם הרבה בעיות, הרגלי למידה, הרגלי עבודה, מייצרים אווירה לימודית עשירה בגן, בה הילדים פועלים באופן עצמי. באיזה גיל מקבלים אצלם? כל הילדים אצלי גיל חובה 5-6. וזה פעם ראשונה שהם בגן? רובם, כן. לא הולכים למשפחתונים אצלכם? אז אנחנו מתמקדים להקנות להם כישורים בכל התחומים. התנהגותי, הרגלי עבודה, הרגלי לימודה, תחום שפתי, תחום חברתי, בכל התחומים. קובה, אהלן. אהלן, בוקר טוב. אני רואה שמתוך ההמלצות שאתה מחנך של פעם, אשר מאמין שהילדים צריכים להיות עוד קצת ילדים. כן, אני חושב שהיום... מגמת עקירת הילדותיות מהילדים היא כבר הגיעה לגן? כבר כשאני לוקח אותם לבית ספר, להכנה לכיתה א', ההורים שמגיעים אליי אומרים, אתה עושה הכנה לכיתה א'? אז אני אומר, מה זה הכנה לכיתה א'? אז דפי עבודה, אני אומר, מה פתאום? אצלנו הכל, למשל, אני בודק את הילדים תחת שנה. בודק מי מסוגל למה, מה היכולות. ילדים עם קשיים, למשל, במוטוריקה עדינה, אז מתאים להם פעילויות של מוטוריקה עדינה. למשל, השנה ראיתי שיש חבר'ה עם בעיות במוטוריקה עדינה. אז הכנו בובות. הבובות האלה הן עשויות על מיכלים, מעיסת נייר. הם היו צריכים לעבוד קשה כדי לחתוך את הנייר, לטבול אותו, להדביק, לאחר מכן לחשוב בכלל איך זה נראה, לצבוע, וכל אחד עושה מה שהוא יכול. בצורה הזאת בעצם, לכל דבר, אם ילד אחר יש לו בעיה של מוטוריקה גסה, אז יותר משחקי כדור, יותר ריצה, משחקים של פעם, משחקי חוץ וחצר, וממש לעשות את הדברים היהודיים לכל פעילות ופעילות למה שנדרש, ולאו דווקא דפי עבודה. עכשיו, כשאני מגיע איתם לבית ספר, שואלים אותי, הוא יודע כבר חשבון, הוא יודע מתמטיקה, הוא יודע לכתוב, ואז אתה צריך להגיד להם, סליחה חבר'ה, הוא עוד ילד, את זה אתם תעשו. משולשים הוא מכיר, צורות שונות הוא מכיר, למשל... אני לא מכירה משולשים. מה זה הדבר הזה? סתם מחברים של במבוקים, עם פלסטיקים, ברגים. זה סוג של משחק שאתה בונה לגן. אבל בעצם מזה הם יודעים לחבר צורות שונות, בונים מבנים תלת-מימדיים. כשהם מגיעים לכיתה א'... מה זה צורות שונות? משולש, אני לא רואה... זה משולש. דבר אחר. נכון, אבל אפשר לבנות מזה אול גיאודזי, אפשר לבנות פירמידה, להוסיף עוד 3. אז זהו, שאתה עשית את זה מבמבוקים, ובאמת עוד פעם, מתוך ההמלצות עליך, הטבע הוא חלק מהגן, הסקרנות, החקירה והלמידה על העולם שלנו הם חלק מהפעילות. ומה זה עוד בא לידי ביטוי? בטיולים, בפינת נגרות, ברכיבה על אופניים. פשוט להרגיש אותם ולצאת החוצה, ואני משלב בגן את מה שאני אוהב לעשות. אני אוהב לרכב על אופניים, אז אני עושה איתם טיולי אופניים. אני אוהב בעלי חיים, ציפורים, אז אנחנו הולכים לזהות ולגלות. ובזה זה בא לידי ביטוי. פשוט חוויה. נכון? 18 שנה. לא הרבה. יש המון גננות נפלאות, ואפשר לנצל את התוכנית הזאת ולהגיד שבעצם יש המון גננות נפלאות, ואם אפשר היה לצמצם את כמות הילדים בגנים, זה היה תורם לחינוך. כמה ילדים יש לי יש 25 ילדים בגן, אבל לרפה יש 29,
לפעמים 33, 35. נכון, רוב הגננות שאני מכיר יש להם 35 ילדים, אפילו יותר. אפשר לתת יחס אישי עם 35 ילדים? אי אפשר. עבודה קשה, אני אומרת שאנחנו עובדות עבודה קשה. עבודה מאוד קשה. צריך לשים לב לקשיים של... קשיים של ילדים. קשיי ריכוז, 1,001 דברים. צריך לחשוב האם ילד צריך ריטלין, ואסור לך להגיד את זה. צריך לעשות 1,001 דברים כדי להביא אותם ולהגיע אליהם. מה אמרת על ריטלין? שאסור להגיד את זה? אסור לך כאיש חינוך להגיד את המילה. אתה צריך לשלוח את הילד לאבחון של פסיכולוג. אתה לא יכול להמליץ על הורה. אתה לא יכול להמליץ להורה לתת לילד ריטלין. אתה יכול להגיע בכל מיני שיטות שונות. אבל בסופו של דבר, בוא נאמר, הנוירולוג הוא זה שיחליט מה הילד צריך. אנחנו צריכים להתמודד עם הכל בגן. טוב, אז כנראה שאתם מתמודדים לא רע, לאור העובדה שאתם מועמדים לתחרות הגננת או הגנן של המדינה. מאחלים לכם בהצלחה. כיף שבאתם, תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. פרסומות